מחכה לי ורוצה בי כל הזמן. כל האנשים פה בבית, נייט, ג'ון, פיקל, כשהם היו בכלא, הם היו מתקשרים אחד עם השני, פוגשים אחד את השני. אני הייתי לבד, תקשרתי עם עצמי. אנחנו, הנידונים למוות, היינו מתקשרים אחד עם השני דרך סורגים, דרך החריצים. לפעמים זה היה חבר, לפעמים לא חבר, זה לא היה משנה. לא ראיתי אותם, לא הרגשתי אותם. וזה לא אותו דבר. וחייתי ככה 20 שנה. זו דרך מוזרה להתקיים. אחרי שהחבר שלי הוצא להורג, הייתי מיואש, כל כך מיואש. מדוכא, זוהם. אבל יותר מהכל הייתי בודד, כל כך בודד. הוא הגן עליי מזה יותר ממה שהבנתי. שאתה כל הזמן עם עצמך לבד בתוך המחשבות שלך, אז יש רגע אחד כזה שבמקום למצוא את עצמך, אתה מאבד את עצמך. זה כמו סתירה פרוורטית. זה כמו שהאגו שלך יתפרק עד שאין לך אגו. לא במובן שנהיית איזה מישהו צנוע כזה או קיבלת איזושהי פרספקטיבה חדשה על החיים. לא. אלא יותר במובן שאיבדת את כל תחושת העצמי שלך. ואני לא בטוח שמישהו לא עבר את מה שאני עברתי יכול להבין עד כמה האובדן הזה מוחלט. זה כמו שהדבק הנפשי שעטף את כל חוויית הקיום שלי התפוגג. נשארתי לא דבוק. אני חושב משמע אני קיים, אני חושב יותר מדי, משמע אני לא קיים. אם אני לא קיים, אז אני כלום. אם אני כלום, אז אני מת. אם אני מת, אז למה אני עדיין מרגיש כל כך בודד?